בהחלט, כבוד חברתי הוא ערך חשוב מאוד. כבוד חברתי הוא הבסיס לחברה בריאה ותפקודית. הוא מעודד הבנה. כשאנחנו מכבדים אחרים, אנחנו יכולים להבין טוב יותר את הרגשות שלהם. שיתוף פעולה, אווירה של כבוד מעודדת שיתוף פעולה. אמון, כבוד בונה אמון. רווחה, להרגיש מכובדים זה טוב לבריאות הנפשית. איך אפשר לקדם כבוד חברתי? הקשבה לאחרים, הקשבו למה שיש לאחרים לומר והתעניינו בנקודת המבט שלהם. כיבדו את רגשותיהם של אחרים, נסו להבין מה אחרים מרגישים והתנהגו בהתאם. שבחו אחרים, שבחו את מעשיהם הטובים של אחרים. קבלו ביקורת בצורה בוגרת, קבלו ביקורת בצורה פתוחה והשתדלו ללמוד ממנה. יש לך שאלות נוספות על כבוד חברתי? חשוב לזכור, אני עדיין לומד לבצע פעולות במכשירים של משתמשים, כמו להגדיר שעון מעורר, לצלם תמונות או לשנות תאורה, ולכן אני לא יכול לעשות זאת כרגע. האם תרצה לדעת עוד על דרכים לקדם כבוד חברתי? תרגום. בהחלט, כבוד חברתי הוא ערך חשוב מאוד. כבוד חברתי הוא הבסיס לחברה בריאה ותפקודית. הוא מעודד הבנה. כשאנחנו מכבדים אחרים, אנחנו יכולים להבין טוב יותר את הרגשות שלהם. שיתוף פעולה, אווירה של כבוד מעודדת שיתוף פעולה. אמון, כבוד בונה אמון. רווחה, להרגיש מכובדים זה טוב לבריאות הנפשית. איך אפשר לקדם כבוד חברתי? הקשבה לאחרים, הקשבו למה שיש לאחרים לומר והתעניינו בנקודת המבט שלהם. כיבדו את רגשותיהם של אחרים, נסו להבין מה אחרים מרגישים והתנהגו בהתאם. שבחו אחרים, שבחו את מעשיהם הטובים של אחרים. קבלו ביקורת בצורה בוגרת, קבלו ביקורת בצורה פתוחה והשתדלו ללמוד ממנה. יש לך שאלות נוספות על כבוד חברתי? חשוב לזכור, אני עדיין לומד לבצע פעולות במכשירים של משתמשים, כמו להגדיר שעון מעורר, לצלם תמונות או לשנות תאורה, ולכן אני לא יכול לעשות זאת כרגע. האם תרצה לדעת עוד על דרכים לקדם כבוד חברתי? תרגום לאנגלית. Absolutely. Social respect